בעוד כמה ימים אנחנו מציינים את היום הבינלאומי לבריאות המוח. זו הזדמנות טובה מבחינתנו להראות את העשייה שנעשית בתחום בריאות המוח פה בבית החולים רמב״ם. חשוב להדגיש שבית החולים רמב״ם השקיע השקעה עצומה בתחום בריאות המוח בגדול ובתחום רפואת השבץ בפרט. למעשה ממאי 2023 נפתחה מחלקה יהודית הראשונה מסוגה בצפון הארץ ואחת הבודדות מסוגה בארץ בכלל שמוקדשת כל כולה לטיפול בחולי השבץ. נכון לעכשיו המערך הנוירולוגי בבית החולים רמב״ם הוא הגדול ביותר בארץ עם 54 מיטות שמוקדשות אך ורק לחולים שחולים במחלות המוח. חלק מהיוזמה הזאת נעשתה בגלל ההבנה שבריאות המוח היא חשובה ומהותית ובגלל ההתקדמויות המשמעותיות בטיפול בתחום הזה בכלל. בתחילת שנת 2023 ואורך שנת 2023 נוספה יחידת שבץ לטיפול מוגבר בחולי שבץ מיד אחרי פעולות מורכבות. נפתחה מחלקת שבץ שזה אחת המחלקות היחידות בארץ שהיא יהודית לטיפול אך ורק בחולים שסובלים משבץ מוחי. נעשו תהליכי גיוס של כוח אדם איכותי מחוץ לבית החולים, תהליכי הכשרה של צוותים סיעודיים ורפואיים. בזכות העבודה הקשה הזאת וההשקעה של בית החולים, שיפרנו משמעותית את הטיפול בחולי השבץ בצפון הארץ. לאורך 2023 בית חולים רמב״ם טיפל במעל 1900 חולי שבץ. ההשקעה והמיקוד של הנהלת בית החולים בתחום שבץ המוח הביאו לתוצאות משמעותיות, והכי חשוב, מטפלים יותר טוב בחולים שלנו.